שלום רב, אנחנו פה עם מאיר חזן, מחברה בשם 8 Alert. מאיר יזם עם חברת סטארט-אפ בתחום שוק ההון, שהיום מעוניין לספר לנו את הסיפור שלו. בואו מיד נתחיל, שלום מאיר, מה שלומך? שלום רב. יפי. תודה שבאת, תודה שאתה מסכים לדבר איתנו. ספר לי קצת על המיזם. המיזם בא לענות על הצורך ההולך וגואה של אנשים בעולם, בארץ, שמעוניינים לעשות כסף גם מחוץ לעבודה, תוך העבודה, בזמן הפנאי, כדי להפוך את הזמן הפנוי בעצם לכסף. ואנחנו בעצם באים עם רעיון, לספק מידע בזמן אמת, איפה שאתה לא נמצא, אם זה בהליכה בפארק, בזמן העבודה, או בחופשה, בעצם אתה יכול לקבל מידע מוכן, לעוס, מבורר מכל צדדיו, ובעצם אתה מקבל את המידע הרלוונטי כדי לעשות עסקה ולסחור בשוק ההון העולמי ובעצם לעשות כסף. זה מין עבודה שנייה שלא כרוכה בשום מאמץ, לא פיזי, אלא בסך הכל בהתחברות למערכת שלנו, ואנחנו פה עונים על צורך כמעט בסיסי אצל כל מי שברשותו מחשב נייח ומובייל שהוא מהסדרה המתקדמת. אוקיי, אז בעצם המיזם שלך מתעסק בשוק ההון. אני מבין שיש לו חלק שהוא גם תוכנה, אוקיי, שהוא עובד על המחשב, נכון? חלק שהוא מתחבר לנייד, אוקיי? ובגלל זה אתה אומר שבכל מקום בעצם אפשר להגיע למקום לקבל את ההתראה הזאת? כן. אוקיי. ההתראה הזאת אני יכול דרכה לסחור, מה אני עושה איתה? זהו בעצם, אנחנו הבחנו שמידע זה בעצם חזות הכל. בכל מסחר, בכל סוג של מסחר. כשמדובר בשוק ההון העולמי, מדובר במסחר באלפי מוצרים. ואנחנו, המטרה בסופו... מוצרים זה בעצם מניות או פורקס, כן. לזה אתה מתכוון? השוק ההון נחלק לשלושה חלקים עיקריים. אוקיי. שזה סטוק, פורקס, שזה מתחלק גם קומודיטיז, ספורות, וגם לקנסיז, מטבעות, ולאינדקסים, שבעצם כל החוזים העתידיים, כל הקבוצות השקעה במניות, שנקראים אינדקסים. ואנחנו בעצם פונים לשוק שהוא בעצם, מספר המוצרים הוא כמעט בלתי מוגבל. ההזדמנויות בשוק הזה הן רבות מאוד, בכל יום, בכל שעה, בכל זמן. אבל מה? צריך כלים, גם טכניים, גם טכנולוגיים, גם ידיעה ברורה וניסיון רב כדי לבחון ולראות מה בעצם לוקחים מכל כמות המידע העצומה הזו שמתפזרת ורואים אותה בכל דקה ודקה בעולם. אנחנו, וזה התפקיד שלנו בעצם, במוצר שאנחנו מציגים, זה מוצר שהוא פונה אליך באמצעות חלון מתפרץ לתוך המחשב. מה זאת אומרת מתפרץ? סליחה שאני קוטע אותך. אתה עובד רגיל, יכול לעבוד על כל מערכת שלא תהיה, אני מציג בפניך, מופיע לך חלום קטן בגודל של שמינית עשירית מהמסך, ובעצם יש בו את כל המידע שאתה צריך כדי... והוא קופץ מתי שההתראה היא חמה כרגע באותו רגע. בזמן אמת. בזמן אמת, אוקיי. ואני, מה אני עושה עם ההתראה הזאת בתור אחד שמעוניין בשירותים? אתה מופיח את המידע ובעצם מתקשר בפלטפורמת מסחר אצל ברוקר. יש היום הרבה מאוד ברוקרים בעולם. והוא בעצם מעביר את הפקודת קנייה ומכירה שלך לבורסות בעולם, וככה אתה בעצם מרוויח כסף. אתה לוקח את המידע שאני מוסר לך, אתה יכול לאמת אותו, אתה יכול לבדוק אותו, ואתה משיג את המסקנה שלך מאותו חומר ומבצע עסקה.
ביי.